עכשיו אתה אומר, או, עכשיו הקבצן מתחיל לדבר איתך. כי רק אחרי שהם הבינו שאי אפשר לצאת מהמקום, והם הבינו שהם בכל זאת צריכים להגיע אל האילן שנמצא מחוץ למקום, רק עכשיו הם בעצם דיברו עם הקבצן הגיבן, והוא אמר להם, אני יכול להביא אתכם אל האילן. כי זה האילן, אין לו מקום כלל, כי הוא למעלה מהמקום לגמרי, כי האילן נמצא מחוץ למקום לגמרי. למה? כי מה... כי מה זה, מה זה נקרא מחוץ למקום? מחוץ למקום, הכוונה מחוץ להגדרות, כי כל ההגדרה זה מקום, מחוץ למקום, הכוונה לפני הבריאה, הכוונה השכל של האחדות וכו' וכו'. ואמר האילן, אותו שכל שבו כל החיות, כל העופות, כל הרצונות טוב להם, זה מחוץ למקום. ובחינת מעט מחזיק את המרובה, הוא עדיין בתוך המקום, כי על כל פנים יש לו מקום מועט, כשהוא מועט מחזיק את המרובה. אבל עדיין יש לו מקום מועד על כל פנים, מבחינת מועד המחזיק את המרובה שיש לי, היא מבחינת סוף המקום לגמרי, שמשם ומעלה אין מקום כלל, כן יכול לישא את כולכם אל האילן, שהוא למעלה מהמקום, קיבל לכל תותרות, ומבחינת ממוצע בין המקום, מעל המקום, וכו' וכו', ולקחתי אותם ונסעתי אותם לשם אל האילן הנעל. נמצא שיש לי הסכמה מהנעל, שיש לי בחינה עליונה של מועד המחזיק את המרובה, ועתה אני נותן לכם זאת במתנה שתהיו כמוני ונעשה שם שמחה גדולה וחדווה רבה מאוד. מה כוונת העניין? הנושא מאוד פשוט. הוא אומר להם, תקשיבו, השכל של האחדות נמצא מחוץ למקום, אבל אני יכול לקחת אתכם משם. איך אני יכול לקחת אתכם משם? כי יש את הנושא של מעט המחזיק את המרובה. עכשיו, מי היה המעט המחזיק את המרובה הגדול ביותר? ההוא שסחב על עצמו את הירח, ההוא שסחב על עצמו את המלכות, את האני העיוור. מה הכוונה? שזה הבחינה של ממלא כל אלמין, החיריק. הנקודה הקטנה שהיא בעצם מחיה את כל העולם, את כל הנפרדות. אבל אתה עדיין משהו, אתה עדיין ישנו, כי הממלא הוא פחות לצורך, בפרספקטיבה מסוימת, פחות מהסובב. למה? כי הסובב היה קיים לפני הבריאה, והממלא נוצר אחרי הבריאה. לצורך אני כרגע עשיתי את ההפרדה הזאת, כי לפני הבריאה עוד לא היה צריך משהו שימלא, היה רק את הסובב. עכשיו להסתכל על זה גם הפוך, כן? אבל בכל מקרה הרעיון הוא שאומר להם שמעט המחזיק את המרובה, הכוונה שיש קצת מקום שמחזיק הרבה. והוא אומר, אבל אתם צריכים להגיע מחוץ למקום בכלל. ואז הוא אומר להם, המעט, הוא אומר להם, המעט המחזיק את המרובה שיש לי, זה סוף המקום לגמרי. מה הכוונה סוף המקום לגמרי? שמשם ולמעלה אין מקום כלל. ומה כתוב פה? שהוא ממוצע. מה זאת אומרת ממוצע? הכוונה היא, בוא כבר ניתן גם את הנמשל של הדבר, הנמשל. הרעיון הוא מאוד פשוט. השכל של הקבצן, של הקבצן עם החטוטרות, הוא ממוצע בין המקום למעל המקום. מה זאת אומרת? מצד אחד השכל שלו נמצא באחדות. מצד שני הוא מדבר איתך בשפה של נפרדות. ולכן, זאת אומרת, מצד אחד הוא נמצא מעל מחוץ למקום, בכלל מחוץ למקום, בכלום מוחלט. מעט המחזיק את המרובה, זאת אומרת מעט. הכוונה, האין מקום שמחזיק בתוכו את המקום. למה זה קשור? מאוד פשוט, כי השכל של האחדות זה נקרא אין מקום, והנפרדות זה נקרא יש מקום. עכשיו, החכם האמיתי, הקבצן, עם החטוטרת על הגב, הוא נמצא ממוצע. הוא נמצא כאילו, נמצא גם מחוץ למקום וגם בתוך המקום. כי הוא גם מצד אחד מדבר איתך על, הוא מצד אחד נמצא באחדות, מצד שני הוא מתקשר איתך בנפרדות, מדבר איתך בנפרדות, מדבר איתך בצמצום, מדבר איתך בלימושים. זה נקרא מעט המחזיק את המרובה, מעט הכוונה השכל של האחדות, שמחזיק את המרובה, הכוונה מחזיק את הריבוי, את הנפרדות. ולכן באמצעות העצות, באמצעות השכל של הקבצן, אם אחת עותרת על הגב, באמצעות זה בעצם הוא יכול להרים אותך למעלה. זה הכוונה. הכוונה היא שרק מי שנמצא מחוץ למקום, רק הוא יכול לקחת אותך לשם. עכשיו, איך תמצא מי נמצא מחוץ למקום? זה שאלה אחרת. זה כבר דיון אחר בפני עצמו. ואני אגיד יותר מזה, עד שהאדם עצמו לא יצא מחוץ למקום, עד אז הוא לא באמת יודע מי נמצא מחוץ למקום ומי לא נמצא. הוא רק יכול לנסות, תנסה, אתה לא יכול לדעת בוודאות.
אבל אמרנו שרק מי שנמצא מחוץ למקום, רק הוא יכול לקחת ולהוציא אותך החוצה מתוך המקום אל מחוץ למקום. הכוונה היא שהשכל של מישהו שהוא חכם אמיתי, שהוא מחוץ למקום, שהוא מלביש לך אותו בתוך שכל, בתוך שכל מקומי, בתוך השכל המצומצם, השכל הזה יכול להוציא אותך החוצה. ולכן הוא אמר, ולקחתי אותם ונסעתי אותם לשם אל אילן, כי הוא בכלל נמצא, זה כמו בסיפור על ישעיה, הוא נמצא באוויר, הוא לוקח אותך ושם אותך למעלה. זה כל העניין כולו. ולכן הוא אומר להם, נמצא שיש לי בחינה עליונה של מעט המחזיק את המרובה. למה הוא יש לו מעט המחזיק את המרובה הכי גדול? כי הוא נמצא מחוץ למקום בכלל. מחוץ למקום בכלל זה הכי מועט. ולמה זה מחזיק את המרובה? כי הוא לוקח את כל בחינת המקום וכולל אותה בבחינת מעל המקום. הוא לוקח את כל המקומים, את כל האנשים עם השכל של המקום ומעלה אותם מחוץ למקום. שזה כמובן התענוג הכי גדול, זה האילן. האילן נמצא מחוץ למקום, הוא גר שם. איפה גר הקבצן הזה, עם החטות הורות? הוא בכלל גר מחוץ למקום, איפה שנמצא האילן, מתחת לאילן, הוא משתזף באילן, איפה שכל החיות והציפורים וזה נמצאות שם ונהנות, שם הוא גר, זה מקום מגורם. איפה אתה גר? אני גר מחוץ למקום. שם הוא גר מחוץ לכל מה שקיים. רבי נחמן אומר, החוכמה מאין תמצא. החכמים משימים את עצמם כאן, שאינם נמצאים בכלל לא נמצא בשום מקום. איפה אתה נמצא? בשום מקום. שום מקום לא נמצא. אבל בכלל, רגע, אז מי מדבר? שום מקום. עיוור, חירש, לא שומע, לא רואה, קבלת פצע, עקום, בלי ידיים, בלי רגליים, נמצא מחוץ למקום. פסיכופת לגמרי, אבל הפסיכופת הזה, כי זה שיגעון. אבל השיגעון הזה הוא היחיד שיכול לעזור לך. עכשיו, כל זמן שעוד לא קלטת שיש אילן, אתה מברוך רציני, אתה עדיין ממשיך לייצר הר של זבל. אחר כך אתה קולט שיש איזה אילן, אתה מבין אתה אומר איך נגיע אליו, אתה אומר רגע, אבל איך נגיע? מי אמר בכלל שאני יכול להגיע? ואז אתה מתחיל לתקן את עצמך בכל הדברים, ואז אתה מתחיל לצעוד, ואז אתה קולט ששום שיטה רוחנית לא עובדת, ואז אתה פוגש את הקבצן הבעל החטות הרות, שאז הוא לוקח עם העצות שלו, ומוציא אותך מחוץ למקום, ולכן זה החיים הכי טובים, ליד דווקא לקבצן עם אחת התוכות, כי הוא גר ליד אותו אילן, מתחת לאותו אילן, שיש שם את כל החול ואת כל הציפורים. ולכן הוא אומר לאותם ילדים שהתחתנו, אומר להם, עכשיו אני אתן לכם את החיים הטובים שיש לי. ואז נעשה שמחה גדולה וחדווה רבה מאוד. ושיהיה לכולם המשך יום של מקום ללא מקום כלל, כי איך שרבי נחמן אמר, מי שיש לו לב, לא שייך אצלו מקום. למה? מה זה נקרא מי שיש לו לב? כשהאדם מכיל בתוכו את המקום. מה זה נקרא שאדם מכיל בתוכו את המקום? כוונה היא שהאדם חווה את עצמו דרך הישות שנמצאת לפני המקום. זה הכוונה, שכאשר האדם אומר אני, הוא חווה את מה שהיה לפני המקום, מה שהקבצן העיוור אמר, אני זוכר מה שנמצא לפני נפש רוח נשמה. אני הוויה כלל, אני נמצא לפני הזמן. לפני הזמן, ואם אני לא קיים כלל, נמצא לי, לא נמצא בשום מקום, אני לא נמצא בשום זמן. זה התודעה, זאת התודעה שאדם בסופו של תהליך, שזה נקרא שהוא מודע לעצמו. רק אז אתה מודע לעצמך, רק אז, כי כולם סובלים מפיצול אישיות. מצד האמת, האדם הוא המלך. אבל מה לעשות, שנדפק לו ראש, הוא חושב שהוא בן מלך בגלות. זה נדפק ראש. ולכן הבן אדם סובל מפיצול אישיות, הוא חושב שהוא תרנגול הודו, הוא חושב שהוא הינדיק. והקבצן, עם החטוטרת על הגב, שנראה שהוא כזה חטוטרות, שהעצות שלו לא עוזרות, לא יכולים לקדם אותנו בחיים, דווקא הוא אחרי שתבין ששום דבר לא יכול לקדם אותך בחיים, כי אתה בכלל צריך להגיע מחוץ למקום, ואין אפשרות להגיע מחוץ למקום, אז הוא יכול, אז אתה תתחיל להתייחס ברצינות למה שהוא מדבר איתך, ואז העצות שלו ייקחו אותך ויוציאו אותך מחוץ למקום, ואז אתה תשתזף בעץ, תשקיף על המקום. אתה יודע, מה זה מחוץ למקום? זה לא שאין מקום. מחוץ למקום, הכוונה שהמקום בתוכך. לא שאתה בתוך המקום, והמחוץ למקום מחוץ עליך, אלא שאתה מחוץ למקום והמקום בתוכך. שזה לא שהנפרדות, לא שהאחדות רחוקה ממך ואתה מנסה להגיע אליה,
אלא שאתה באחדות, והנפרדות נמצאת בתוכך. אתה מכיל את הנפרדות מתוך מקום של אחדות, ושל לכולם המשך יום של אחדות שגורמת לנפרדות להיות הכי יפה בעולם. תודה.